Audio Jungle. איתן. נכון, נתחיל עם שני אורחים שהגיעו הבוקר. שלום, דוקטור אילן טל, פסיכיאטר, מנהל הקליניקה לתמיכה רגשית ונפשית, ולצדך לידיה דרורי גואר, בוקר טוב. את ראש היחידה הארצית לשירותים סוציאליים, עובדת סוציאלית ראשית במשרד הביטחון, אגף משפחות והנצחה. נתחיל איתך, אבל אדוני, כמה אנחנו מבלבלים בין דיכאון לבין אבל? זאת אומרת, כמה שני המושגים האלה, קודם כל, האם הם בהכרח קשורים אחד לשני, אבל מוביל לדיכאון? כן, הם מושגים באמת מאוד מאוד קשורים וקרובים, שאבל הוא אחד מגורמי הסיכון המשמעותיים ביותר לדיכאון, שאובדן של מישהו שמשמעותי עבורנו, במיוחד שזה לא היה צפוי או בגיל צעיר, מעורר אצלנו כל מיני דברים שיכולים להוביל לדיכאון, אבל הם שני דברים שונים. אבל זה אובדן של משהו חיצוני, שהרבה פעמים נקשר לאובדן פנימי שאנחנו מרגישים אצלנו. זאת אומרת, היה לנו משהו, למשל, בן זוג, בן וכולי, שהוא היה מאוד משמעותי ברגשותינו, היה לו גם ייצוג חיצוני וגם ייצוג פנימי, והייצוג החיצוני שלו נעלם, ואז בעצם אנחנו מתחילים ליצור את הסיפור הפנימי שלו אצלנו, את הייצוג הפנימי שלו אצלנו, ואגב זה כל ימי הזיכרון וכל מנהגי האבלות. והשלמת תהליך האבל זה כשאנחנו מצליחים ליצור אותו בפנים ופחות לחפש את הדמות המוחשית בחוץ? ליצור אותו בצורה טובה בפנים, במובן שאנחנו יכולים לקיים איתו תקשורת מסוימת, כאילו הבן אדם במידה מסוימת עדיין הוא בזיכרוננו וכאילו הוא עדיין חי, אבל זה לא בדיוק ככה. שהייצוג הזה מספיק יציב לנו ומספיק יושב לנו נכון. דיכאון, אבל באמת הרבה פעמים אנשים מתבלבלים, מפנים לפסיכיאטרים, למשל, אנשים שסובלים מאבל. דיכאון זה מצב אחר, זה נכון שבשניהם יש גם מצב רוח ירוד וגם חוסר חשק, אבל אבל עסוקים בזה שהיה לי משהו ואני רוצה שהוא יחזור אליי. או אני לא מצליח להסתדר עם זה שהוא לא, אז אני מחפש אותו בכל מקום, אז אני הולך למיטה, פתאום אני רואה אותו במיטה, נזכר בו. דיכאון, אני עסוק הרבה פעמים בזה שאני לא מצליח לתפקד, וכבר אין טעם לחיים שלי. ברוב המקרים של אבל, למשל, לא מדברים על זה שאין טעם לחיים ואני רוצה למות. מדברים על זה שאני רוצה שמישהו באמת יחזור, אבל לא שאני רוצה. אלא אם כן מתרחש דיכאון שנוצר מתוך איזה אבל. נכון. אבל בוא נדבר על עוד מושג. זה הרבה יותר מסובך, אגב. עוד מושג שאנחנו מרבים להשתמש בו, לא בטוח כמה אנחנו מבינים אותו, וזה ההדחקה. כלומר, מדברים על כך שהמון אנשים בשבעה בכלל עוד לא קולטים מה קרה, ואנחנו לצערנו בילינו, היינו בלא מעט שבעות אומרים? באירועים, כן. במלחמה האחרונה, ונתקלנו באנשים שצחקו איתנו וחייכו, והיה שם איזה משהו מוזר באוויר שאנחנו היינו, לא יודעים, האמת שלא כך ידענו תמיד איך לתפקד, במיוחד אני אולי. הדבר הזה של ההדחקה וההתפרצות אחר כך, כמה אנחנו מבינים אותו מקצועית? קודם כל, לצחוק בשבעה זה לא רע. המנהגי אבלות מטרתם שיהיה מובן יותר פנימי של האבל, אבל זה לא אומר שאנחנו רק צריכים להיות עצובים. אנחנו גם נזכרים ברגעים המצחיקים של אותו בן אדם, או גם צריכים לשחרר את ה... אז צחוק זה לא בהכרח משהו רע. זאת אומרת, אבל זה לא רק עצבות. כשהאבל קשה לנו מדי, כשהפרידה קשה לנו מדי, אנחנו לא מצליחים להתמודד עם הרגשות החזקים שמלווים את האבל, אז אנחנו שמים את הרגשות האלה בבוידם הנפשי שלנו. כי זה בלתי נסבל, אנחנו יכולים להתפרק באותו רגע. ותמיד כשאנחנו שמים משהו משמעותי בבוידם הנפשי, או הקופסה נפלת בשלב מסוים. זה, כן, ואז פתאום, אתה יודע, יש לך איזו מחלה, פתאום אתה תתחיל להיזכר באבל שלא ביצעת בגירושים. קורה משהו אחר שלא קשור, כן. ואז פתאום מתחילים להיזכר. עכשיו, יש גם את הצד השני, אגב. יש גם אבל שלא מפסיק. זה לא מתמכרים אליו, אבל אי אפשר להפסיק אותו. ואז הרבה פעמים זה התעסקות כמעט אובססיבית, בלתי פוסקת בזיכרון. במשמעות של המת, אז יש מקדש שמשאירים, לא נכנסים לחדר, לא משנים דברים. כאילו האבל מתחיל לשלוט בחיים, וכל דבר, החברים שלי זה החברים שכבר קשורים לחברים שלו, כאילו האבל הוא הדבר הזה. שנורא מסקרן אותי, העניין הלאומי, כלומר, מה שקרוי האבל הלאומי, או ההדחקה הלאומית, או ההפוך של זה, הייתה תחושה שאחרי צוק איתן, שמנו את כל המלחמה הזאת באיזה בוידם, כלומר, לא התעסקנו, אני לא בטוח שאם לא היה מתרחש יום הזיכרון עכשיו, אם בכלל היינו נזכרים במלחמה כל כך קשה. כי היא לא לקחה למשל חלק גדול במערכת הבחירות האחרונה. קודם כל, זה לא יוצא דופן שאנחנו מבינים את המשמעות של מלחמות שנים אחר כך. PTSD למשל, זה הפרעה פוסט-טראומטית, מופיעה שנים לפעמים אחרי שהאירוע עצמו. זאת אומרת, אנשים שנפגעו במלחמות לפני הרבה שנים מגיעים לטיפול רק עכשיו, אחד. ושתיים, תקשיבו, עם הזמן,
האבל ומלחמה הופך להיות חלק מהשגרה. זה כבר לא כל כך יוצא דופן. אנחנו בעצם אנחנו מתחילים להתרגל שכל כמה שנים, בשנים האחרונות, נניח בעשרות שנים, יש משהו, אז יש אירועי טרור ויש מלחמה. כמה זה מסוכן להתרגל? תראי, אנחנו, אין לנו ברירה. זה נורא תלוי במבנה האישיותי של הבן אדם. יש אנשים שזה מחזק אותם ויש אנשים שזה מחליש אותם. אם מלך התחילה אני יותר חלש, אז אני מתרגל ובעצם מדחיק, זה מחליש אותי. אבל זה לא הופך אותך כהי חושים לדברים האלה? כלומר, אתה כבר אומר, אוקיי, נספוג, נקבל, ולא... אבל יכול להיות שזה מעלה את היכולות שלי לספוג. אבל יש אנשים שזה דווקא בעצם שם את זה בצד ולא משאיר להם כוח להתמודד מדברים אחרים. זה נורא אישי, ובעצם זה מחויב המציאות. כי אין אפשרות נפשית כל הזמן להישאר באי שקט סביב מלחמה ואבל, אז אנחנו שמים את זה בתוך איזה קופסונת מסוימת בתוך האישיות, ומקבלים את זה כחלק מהחיים שלנו, ויוצרים עם זה כל הזמן מנגנוני הגנה כדי להיות מסוגלים להתנהל ביום יום. אני לא בטוח אני חושב שהחשיבות של המלחמה לא יותר פחותה, אבל היא נכנסה לתוך מקום שאוקיי, בסדר, נו, עוד אחת. אז אנחנו יודעים כבר, זה הרגיל שלנו. זה בעיניי נורא נורא בעייתי. כי יכול להיות שזה נותן כוח לעמוד במערכה מסוימת, אבל אולי גם לא משנה את דפוס החשיבה אחרי כדי להילחם למען שלום, או כדי להבין את ערך את קדושת חיי האדם. אחת מהבעיות שאנחנו בעצם מתרגלים לזה, ובתפיסה שלנו הופך להיות הרגיל והנורמלי, ולכן, בשאלה כמה אנחנו בעצם מבחינה חברתית נאבקים מול זה באיזושהי דרך, בכל דרך שהיא אגב.